היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים, מה שלומכם? היום אני מכין מקלות בטטה, קרנצ'ים בתנור, מתכון נהדר, תוספת נפלאה לכל ארוחה. בואו נצא לדרך. אוקיי, אני לוקח שתי בטטות גדולות ואני קוטם להם את הקצוות עם סכין חדה. לא נשתמש בקצוות האלה. ולאחר מכן אני פשוט מקלף אותן עם קולף או עם סכין. אחר שסיימתי לקלף אותן אני חותך כל אחת לחצי. תעשו את זה בזהירות כי הבטטה עקשנית מאוד. וגם כל חצי כזה אני חותך לעוד חצי, ואז אני יוצר מקלות כאלה בערך בעובי של כמעט סנטימטר אני מעריך. אוקיי, זה גודל המקל. ככה אני אעשה עם כל השתי בטטות שיש לי כאן. אחר שסיימתי לחתוך את הבטטות למקלות כאלה אני מוסיף 2.5 כפות של קורנפלור. כמובן לתוך קערה שבה שמתי את המקלות. ואני מערבב עם הידיים כך שכל המקלות יצופו היטב בקורנפלור. ממש נערבב, להקדיש לזה זמן. אם אין לכם קורנפלור אתם יכולים לעשות את זה גם עם קמח, אם אין ברירה. ואתם רואים, כל המקלות צופו יפה כזה. לכן שמנו גם כמות נדיבה של קורנפלור. כעת אני אוסיף בערך 3 כפות שמן. משהו כזה. פפריקה מתוקה, כפית שטוחה. קצת גרילוף. אבקת שום. בערך חצי כפית פלפל שחור, רבע כפית מלח, כפית שטוחה, ואני מערבב את הכל יחד עד שאני מרגיש שכל המקלות מצופים בתערובת שהכנתי. וככה במחשבה של הרגע האחרון אני מוסיף גם קצת טימין, גם יוסיף ריח וגם אותם, לא יותר מרבע כפית. ושוב אני מערבב עד שבעצם אני לא רואה את הסימנים של הקורנפלור. ממש רואים הקורנפלור כאילו נעלם, פשוט תערובת של התבלינים והשמן מצפה את הכל ומעלימה את הקורנפלור. כעת אני שם נייר אפייה ומשמן אותו קלות. ואני מסדר כאן את מקלות הבטטה בשכבה אחת.
השני, כל אחד והמרווח שלו, לתת לו ככה להיפות כהלכה. כאמור, הדלקתי תנור לחום של 220 מעלות. זהו, כך הם ייכנסו פנימה. אני מכניס אותם לבערך 20 דקות, משהו כזה, ולאחר 20 דקות אני אוציא אותם ויהפוך אותם על צידם השני, ונכניס את זה שוב לעוד 15 דקות בערך. סך הכל כ-35 דקות, אבל זה גם תלוי בתנור, אז תעקבו אחריהם, תראו שהם לא נשרפים לכם. אוקיי? אז אנחנו נתראה בסיום. אחר כ-20 דקות הוצאתי מהתנור, ואני פשוט הופך אותם לצד השני, על מנת שהם יקבלו אפייה מכל הכיוונים, למרות שזה נראה לי די בסדר גם ככה, אבל בכל זאת, והם כבר די רכים, בכל זאת אני הופך את אלה שנראים לי פחות אפויים, ואני מכניס את זה לתנור. אני מעריך שלא צריך יותר מ-10 דקות נוספות, כי הם כבר נראים לי די אפויים. בסדר? אוקיי, אז הנה מקלות הבטטה הקרנצ'ים שלנו יצאו מהתנור. תראו איזה צבע נפלא הם קיבלו, ריח ניחוח, וממש ממש קרנצ'ים, אתם יכולים לראות קרוב, והטעם פשוט נפלא. אז זהו, רוצו להכין, המתכון בתחתית הסרטון, אתם מוזמנים להכין ולהשתמע במתכונים הבאים. ביי ביי.